tu vas mettre au gars. Donc 10 mains. Ah, si vous êtes plus grand. Vas-y, au tard. Ok. Ok, mais il y a des idées. Allez, le roi a dit que c'est יום יום הולדת, אז אסור לי לשיר אותה? כן, אותה. היום יום הולדת לבידי. איך זה מים? מה? איך זה מים? בידי, באמצע החגיגה פה. עוגה! אמא, עוגה! עוגה, נכון! קדימה! צריכה להביא משאלה. שנה הבאה. אמא, אני אמרתי רק שלך. שלך. גם אתה עושה פה. אוקיי.